קטנות ונשכחות, כל שחר אפור שם. מכין יהודי שק של נדודים. בשק רוצה היה לקחת יום ימיותו הישנה, עצרות, פיתולי הרחוב הקטן, האפוריות המורבקת של החנויות. היה רוצה לקחת את הערבה שלצד הדרך, בית הכנסת השפוף שליד הנהר, פיסת שמי גשם טובה, לקחת איתו לדרך הארוכה. את מהומת השוק המוכרת, השלווה הרגועה בשקט השבתות, והצליל והצבע, והאנשים והבתים שהיו איתו, לראותם או לשומם, בדרכים וברחובות, בעמידה בגשם. כל כך היה רוצה לעמוד סוף סוף בבטחה, מהשק את צגידי הישן למשוך. פיסת שמי השם, רעש קולות מוכרים, האפוריות המכוסת דמעות, שלעולם אינן מתייבשות, ולענך. חייו של הילד, יונה שטיינר, התהפכו ביום אחד. כמו בכל יום, כשהסתיימו לימודים בבית הספר, בשעות הצהריים, חציתי את העיירה בדרכי לגשר שעבר מעל הנהר. כאשר עליתי על הגשר, הצביע עליי בעצבנות אדם שעמד בצד הכביש. הכל קרה מהר כל כך. הגרמנים הרימו את נשקם ופקדו עליי לעלות לחלק האחורי של המשאית. לא פחדתי, רק דאגתי כיצד ידעו הוריי היכן אני נמצא.
במשך למעלה מ5 שנים היה יונה שטיינר אסיר במחנות ריכוז והשמדה שונים. במהלכן נחשף לאכזריות רבה וסבל מתנאים קשים של מחסור במזון ורעב תמידי, קור, צפיפות איומה ועבודת פרך. הוא מספר. בכל אותם ימים, הילד בן ה-13 שצעד בסך לשדות, חפר תעלות, פרק בחם, הביט במתים המובלים משם. אותו ילד לא הייתי אני. הנער מאושר ועליז מהחווה בטוחה והנוחה בגרומניק עבד, ובמקומו גדלה וצמחה נפש ריקה, שנעה ושרדה כמו מכונה. אביה של טרודי בירגר נתפס בעודו מנסה להציל קבוצת ילדים במהלך אחת האקציות בגטו קובנה ונרצח. ביולי 1944 גורשו טרודי ואימה למחנה שטוטהוף. כשאני נזכרת בילדותי ובנעוריי, אני נוכחת לדעת שעל כל צעד ושעל, לכל אורך הדרך, עבד לי משהו. עד שהגעתי למחנה הריכוז בשטוטהוף, נושלתי כמעט מכל מה שהיה לי. לעתים קרובות, אני חושבת על כל אשר נגזל ממני. ביתי, אבי, סבים וסבתות, דודות ודודים, שפת האם שלי ותרבותי. עם הגיעה למחנה שטוטהוף, הופרדו טרודי ואימה במהלך הסלקציה. טרודי חמקה מהשומרים, ראתה על קבוצת אנשים שנשלחו אל המוות, מצאה את אימה, החליפה עם הבגדים וצבתה את לחייה, כדי שתיראה מלאת חיוניות. השתיים עברו שוב את הסלקציה וזכו בחייהם. מחנה הריכוז מאוטהאוזן, בו היה יונה שטיינר, אסיר בחודשים האחרונים של המלחמה, שוחרר ב5 במאי 1945. לאחר השחרור מצא יונה דרכו לעיר לינץ ומשם לזלצבורג שבאוסטריה. יונה מספר. יום אחד, אחר הצהריים, ראיתי חייל עם מגן דוד מוטבע על הכותפת. הייתי עמום. התבוננתי בו מקרוב וקראתי את המילים הבריגדה היהודית המקיפות את סמל המגן דוד. לא יכולתי להאמין כי קיים יהודי עלי אדמות, חי ונושם, שהוא חייל ולא אסיר. עקבתי אחריו בחוצות העיר. לא יכולתי להסיר את עיניי ממנו. לבסוף, אחרי שהתיישב ליד פסל בכיכר העיר, ניגשתי אליו. כשהייתי קרוב עוד יותר, ראיתי את המילה פלסטינה רקומה על התג. אתה מפלסטינה? שאלתי אותו בגרמנית. אתה יהודי? שאל ביידיש. כן, עניתי. מה אתה עושה בזלצבורג? אתה צריך לנסוע לפלסטינה, אמר. לא ידעתי הרבה על פלסטינה. רק ראיתי שהנה, עומד לפניי חייל בריא וחופשי, העונד מגן דוד. יהודי מפלסטינה. גם אני רציתי להיות שם.
עצמן טרודי ואימה שוב בגרמניה. לאחר זמן, הן איתרו את שמו של אחיה ברשימת חיפוש קרובים ונסעו אליו. בביתו שבפרנקפורט פגשה טרודי את זאב בירגר, גם הוא ניצול שואה, שנותר יחיד מכל משפחתו. טרודי נישאה לזאב, ויחד עם אמה עלו לארץ בשנת 1947. בערב האחרון להפלגה הודיע לנו הקברניט כי בכל רגע נראה את היבשה. כולנו התרכזנו על הסיפון ועמדנו שם שעות, נועצים מבט באופק האפל בתקווה להבחין בעיבוב האור הראשון מן החוף. ואז, לפתע פתאום, באישון לילה מתחת לכוכבים, הבחין אחד מאיתנו באורות של הר הכרמל, אורות של בתים ורחובות יהודיים. סוף סוף, אחרי שגורשנו משלוש ארצות, אחרי שאיבדנו את ביתנו שוב ושוב, ראינו ארץ משלנו. רדתי מהתרגשות. הגענו לחיפה ב-11 בנובמבר 1947. חיבקתי בחום את זאב ואת אמי. זו הייתה התחלה של חיים חדשים. יונה הגיע לארץ ישראל בינואר 1947, הישר לקיבוץ עין גב. הוא ניסה לרבקה, השתתף במלחמת השחרור ולקח חלק בייצור מרגמות הדוידקות שהגנו גם על עין גב וגם על צפת במלחמה. רבקה ויונה הם הורים גאים ל3 בנים וסבים ל5 נכדים. יונה ממשיך בעבודתו עד עצם היום הזה. טרודי וזאב בירגר הקימו בארץ משפחה. נולדו להם 3 בנים ו11 נכדים. הילדות הקשה שחוותה טרודי בירגר השפיעה על השקפת עולמה ועל דרך חייה. היא נדרה נדר שאם תנצל, תעשה ככל שביכולתה שילדים אחרים לא יסבלו. כל השנים פעלה טרודי לעזרתם של נזקקים ושל מעוטי היכולת. היא נטלה על עצמה לדאוג ל50 משפחות ברוכות ילדים, פיתחה פרויקט חינוכי לקידומם של ילדים נזקקים, ובכוח רצונה העז יזמה והקימה מרפאת שיניים לנזקקים בירושלים. בשנת 1982 הוענק לה אות הנשיא למתנדב, ובשנת 1991 העניק לראש עיריית ירושלים תעודת אזרח מצטיין. טרודי בירגר נפטרה ב9 באב תשס"ב. הם עוזרים לי לחיות
ליד הבונקר, בו הסתתרו אחרוני מורדי מרד גטו ורשה, במילה 18, ניצבת אנדרטה לזכר שמואל זיגלבוים, נציג הבונד במועצה הלאומית הפולנית, הגולה בלונדון. זיגלבוים כתב מכתב לממשלת פולין, ובו ביקר קשות את האדישות שלה ושל העולם כולו, כשהצורר הנאצי טובח במיליונים. האנדרטה בנויה כך שהמסתכל בה יכול לבחון את דמותו ולשאול, האם אני שלם עם עצמי? איך אני יכול להיות אדם טוב יותר? בפולין פסענו בשבילים רבים שהיו ספוגים בהרבה רוע, אובדן צלם אנוש ואדישות. ולמרות זאת, ואולי דווקא לנוכח אובדנם של ערכי אנוש כה בסיסיים, אנו, חברי משלחת בית הספר לפולין, בוחרים להאמין שאפשר לנצח את הרוע על ידי עשייה טוב. אנחנו בוחרים להאמין באדם. אנחנו, שחזרנו מגיא הצלמוות ההוא, שפסענו בשרידה של העיירה היהודית, שהייתה ואיננה עוד, שעמדנו על אדמה רוויה דמם של ילדים, שעונו ונרצחו רק משום שהיו יהודים. אנחנו יודעים עכשיו, יותר מתמיד, מהי חשיבותה של מדינת ישראל. אנחנו מבינים יותר מתמיד מדוע החברה הישראלית חייבת להיות חברה אכפתית ומוסרית, שערכי הערבות ההדדית, העשייה החברתית והמעורבות הן נר לרגליה. נמשיך לטפח ולשמור בגאווה את המורשת והזהות היהודית שאנו נושאים דורות רבים כל כך, תוך שמירה תמידית על ערכי מוסר, שוויון בין בני אדם ושאיפה לקחת חלק בבניית עולם אנושי וטוב יותר. שירת התקווה, קהל מתבקש לעמוד. קולות בלב בנימה, נפש יהודי הומיה ולפת
תופיע. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. תם טקס יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשע"ב.